בסדר, באיומים לשער פחית. מצלמה הבנתי, את החלק השני אני מקשיב לך. ואז... יש לנו שערים בכל המגרשים בדרג A. יש דברים כאלה בצרפת, חדשני. מסוכן. מי שחסר... פטנר, מקבל, לא מצליח לעבור. זה שם חדש. כי גם פה מלא... הנה ברן. גם אצל האוסטרים, גם אצל הצרפתים. לחצי מהאירועים. איך נצא מזה? לא מתכונן. בשעון, שורק לסיום, 2-0 לאלופת העולם.